אני רוצה להגיד משהו בעניין של המחיר. השלוש קפסולות שלוקחים את הפירות, ירקות ופירות יער, העלות לזה, העלות שזה ליום זה 11 שקלים. זה עולה לי 11 שקלים. עכשיו אני חושבת לעצמי, אוקיי, אם הייתי הולכת לסופר או לשוק ורוצה להנגיש לעצמי 30 סוגים של פירות, ירקות ופירות יער, אז קודם כל אין סיכוי בעולם שהייתי מוצאת את המגוון הזה, אבל נניח אפילו לא את המגוון הזה, נניח הייתי אומרת, אוקיי, אני רוצה תפוח, תפוז, צרור, פטרוזיליה ושום. זה היה עולה לי, מה, 20 שקל לפחות. הנושא הזה של 11 שקל ליום, שבמחיר הזה אני מנגישה לגוף שלי 30 סוגים של פירות, ירקות ופירות יער, על כל הטוב, השפע שיש בהם, זה הדבר הכי זול לדעתי שבן אדם יכול להשיג. עכשיו, זה עוד לא הכל, יש לחברה תוכנית שנקראת התחלה בריאה למשפחות, שהתוכנית הזאת היא כבר קיימת 20 שנה, והיא הפכה להיות המחקר התצפיתי הגדול מסוגו, ומסגרת התוכנית נותנים למבוגר שצורך את הפירות והירקות, יכול להכניס לתוכנית ילד או נכד עד גיל 21, והילד או הנכד מקבלים בחינם פירות וירקות. מה שאומר שבאותם 11 שקל ליום שאני מקבלת את הפירות, ירקות ופירות יער לגוף שלי, הילד שלי מקבל חינם פירות וירקות. אין עלות כזאת, זה דבר הכי זול שאני לפחות מצאתי. ועוד משהו שבכלל מי שנכנס לתוכנית שותפים, הרבה אנשים נכנסים לתוכנית שותפים, חלק כדי לעשות עוד ערוץ הכנסה, חלק נכנסים כי הם רוצים פשוט להוזיל לעצמם את המוצרים, כי בתוכנית מקבלים עמלה. תוכנית שותפים זה אומר בעצם שאפשר לקנות דרכי את הקפסולות של ג'וס פלאס? כן, שאני הלקוח המרוצה שמשתפת אותך, ואת גם רוצה להיות לקוחה, ואז החברה שולחת לך הביתה את המוצרים, וגובה ממך כסף, ואני מקבלת עמלה על זה. כל אחד יכול להיות שותף. אולי נדבר על זה אחר כך קצת יותר בהרחבה, אבל אני רוצה להגיד בהקשר של המחיר, שברגע שנכנסים גם לתוכנית השותפים, אז מהר מאוד זה בכלל לא עולה כסף. את מקבלת עמלה מהחברה, וזה בעצם מחסה לך את העלות של המוצרים. אז הנה קיבלתי בריאות מיטבית, הילד שלי קיבל בריאות מיטבית, או הנכד, ולא רק שזה לא עלה לי כסף, יש מצב שאני אפילו ארוויח. שווה. זה ווין, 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 ווין. אני לא פגשתי מעולם בחיי, ואני עובדת מגיל 17 ואני בת 93, לא פגשתי מודל עסקי כזה, לא פגשתי תוכנית כזאת.